טוב, אתה מדבר על scaphoid fracture, שזה אחד מהcarpal bones, עצמות השורש כף היד, מוויקי אם. אז קודם כל, אתם רואים את המקום האנטומי של הscaphoid bone, נמצא איפשהו מתחת לאגודל, באזור הסנאף בוקס. אתם רואים תמונה שמתארת איפה זה, אנטומיקל סנאף בוקס, שם אפשר להרגיש, בוא נגיד, את הסקפואיד, אבל הסקפואיד נמצאת פה, אפשר להרגיש אותה גם בחלק הפלמרי, ובהתאם לזה יהיו הבדיקות. הסקפואיד פרקצ'ר. Most commonly fractured carpal bone, זה הכי שכיח שהיא זאת שנשברת. הוא קורס ויה פוש, זאת אומרת שהיד מושטת קדימה, ואנחנו נופלים על היד, על כף היד. Or axial load, directed along the thumb metacarpal. כן, בגלל הקרבה שלה לאגודל, זה גם מתאים שזה יהיה דרך האגודל. כן, סקפואיד זה פה. לא איפה שהוא מסמן לי את הפיזיפורם, שימו לב. אוקיי, most common fracture in the waist is the most common fracture at the waist of scaphoid. הם מתארים פה אזורים של השברים של scaphoid, כמו שאתם רואים פה, A, B ו-C, כאשר מה שאמרו לנו כרגע זה שה-B, ה-waist fracture, הוא הכי שכיח. אבל צריך לזכור שיכול להיות לנו עוד סוגים, למשל A, באזור הזה, באזור של B ובאזור של C. Avascular necrosis most commonly associated with proximal fracture. כן, עם proximal fracture, שזה בעצם ה-C, ה-proximal. Blood supply enters the distal part of the bone. אוקיי, clinical features, ואז זה בעצם מנתק את החלק הפרוקסימלי, אני חושב, מהספקת הדם, ויש avascular necrosis. Clinical features, pain along radial aspect of wrist, radial aspect of wrist. אתם רואים ספציפית ה-localized tenderness in anatomic snuff box, אתם רואים את היד והחץ מצביע על anatomical snuff box, pain elicited by axial pressure directed along the thumb metacarpal. כלומר, אם אנחנו עושים axial pressure על האגודל, הדבר הזה אמור ליצור כאב במקרה של שבר בסקפואיד. אז work up, אנחנו נצטרך לעשות x-ray, obtain both standard and scaphoid view, up to 10% of initial radiograph fail to detect a fracture. ואתם רואים בצד ימין למעלה את ה-AP view ולמטה scaphoid waist fracture, שזה אמרנו גם שזה השבר הכי שכיח. אתם רואים את השבר, איך העצם נפרדה לשניים. MRI gold standard in cases in which high index of suspicion remains despite negative x-ray. Diagnosis assess for instability. Oblique fracture, מעל 1 מילימטר של displacement, rotation או comminution, שcomminution זה בעצם שהעצם נשברת להרבה חלקים. Carpal instability pattern is present. Carpal instability pattern is present. Management. All patients with clinically suspicious should be treated regardless of x-ray findings. מספיק לך clinically suspicious ואתה צריך לטפל. אז כמו תמיד, בכל שבר אנחנו עושים acute pain, open fracture, צריכים טיפול אנטיביוטי ושטיפות אורתופדיות. אם יש neurovascular compression from fracture, אז אם אנחנו צריכים לעשות reduction, אז לעשות reduction, ואם צריכים, אז התערבות אורתופדית, ו-consider risk for compartment syndrome, זה בכללי. עכשיו, בסקפואיד פרקצ'ר אנחנו עושים אמבוליזיישן, סטייבל פרקצ'ר, שורט ארם, תם ספייקה ספלינט, עם דורסיפלקשן ורדיאל דיוויז'ן. דורסיפלקשן ורדיאל דיוויז'ן. יש לנו אנסטייבל פרקצ'ר, לונג ארם, תם ספייקה, כאשר תם ספייקה זה הדבר הזה, אוקיי? מה ההבדל בין long arm לשורט arm? מה זה אומר? אתם רואים? האמת שהם לא עושים יותר מדי משהו מיוחד. יש קצת טורסיפלקציה, אבל זה אנחנו תמיד שמים. מה זה תמיד? הרבה פעמים שמים. טוב, אתם רואים סוגים של ספלינטינג, של תאם ספייקה, לא, זה ממש לא תאם ספייקה, זה תאם ספייקה. אוקיי, בכל אופן, אם יש לנו סטייבל, שורט ארם תאם ספייקה, עם דורסיפלקציה ורדיאל דיוויז'ן, קצת רדיאל דיוויז'ן.
אם יש לנו unstable, תעשה long arm time spike. אני לא יודע מה הכוונה בהבדל בין short ל-long. טוב, הוא פשוט ממשיך אותו. למה הוא צריך לקבע גם את המרפק, אני לא מבין. יש שורט ארם, כן? וכנראה הם מתכוונים ללונג ארם. הנה, לונג ארם. טוב, הבנו את ההבדלים ביניהם. כל הכבוד. עכשיו, disposition. Refer to a hand surgeon because may lead to osteonecrosis if not properly recognized or treated. 25% of those with initially negative x-ray will actually have a fracture. רבע. Typically found on delay x-ray or other modality. Repeat wrist and scaphoid x-rays should be obtained 2 to 3 weeks after initial injury to assess for fracture if suspicion is high. E-mobilization may be required for at least 6-12 שבועות. E-mobilization may be required for at least 6-12 שבועות, כלומר הגיבוס יהיה לתקופה ארוכה כנראה. טוב, אז פה דיברנו על שבר באחת מהקרפל בונס, מאותם עצמות שנמצאות בבסיס היד, בשורש כף היד, השכיחה ביותר, שזה שבר של הסקפואיד. מספיק חשד גם ללא ממצא הדמייתי כדי שנצטרך לטפל. מנגנון הוא אקסיאל לודינג או פוש. יש פה סכנה של אבסקולר נקרוזיס, בעיקר בפרוקסימל, בשברים מהסוג הפרוקסימל. לזכור שהווייסט הוא דווקא הכי שכיח ל... טוב. יש לנו כאב באזור הסנאף בוקס, וגם כאב שעושים אקסיאל לוד לאגודל. אפשר לעשות X-ray, לזכור שזה יכול לפספס, ואנחנו לפעמים יכולים לראות את השבר. MRI הוא הגולד סטנדרט, אבל איך תשיג אותו? אבל אם יש לך עדיין highest suspicious וזה לא, אז... אתה יכול להגדיר את ה-stability ו-unstable fracture, יש לזה משמעות, ולכן אם אתה רואה את המאפנים האלה תחשוב על unstable fracture, זה יצטרך long arm thumb spike splint לעומת stable fracture שתסתפק ב-short arm thumb spike splint. הוא כותב פה in dorsal flexion and radial deviation. כמובן לחשוב על כל הדברים שבכל שבר חושבים, האם זה שבר פתוח, האם יש פה בעיה נוירו-וסקולרית, האם יש פה compartment syndrome ולטפל בכאבים. שוב, all patients with clinical suspicions should be treated regardless of X-ray finding, ולזכור שהטיפול הזה יכול להיות ארוך. ואם המטופל עדיין מתלונן למרות שחשבנו שאין כלום, כי הצילום תקין למשל, אז חוזרים תוך 2-3 שבועות על הצילום, והחבר הזה יכול להיות, צריך להיות מטופל גם על ידי אורתופד כף יד. ולזכור ש-25% מהמקרים אם בהתחלה X-ray שהוא צילום תקין. זה היה סקפויד פרקצ'ר UPM, אם יש לכם תיקונים מאוד תוסף וקשה לכתוב, תודה רבה לכם, וזה הכל.